קונצנטריישן קרב זה בעצם כפיפת מרפק, אנחנו ניקח משקולת, אנחנו נשים את המרפק שלנו בערך קצת מתחת ליד הברך, ואז מה שאני רוצה לעשות זה בעצם ממצב שהיד שלי ישרה, זה לקוות כמה שיותר את הבייספס, אוקיי? וזה בעצם התנועה שאני רוצה, אז אני רוצה כמה שיותר למקסם עבודה של היד קדמית, ורוב האנשים שעושים את זה, עושים את זה ככה, ומזיזים את הכתפיים שלהם. עכשיו, יש שתי סוגי כשל כשאנחנו מסתכלים על אימון. יש כשל שנקרא, כשל טכני, סליחה, ויש כשל מוחלט. עכשיו, מה ההבדל בין כשל טכני לכשל מוחלט? כשל טכני אומר שאני לא יכול לבצע יותר את התנועה שאני עושה עם טכניקה מצוינת. אז אם לצורך העניין אני עושה עכשיו את היד קדמית, אז הגעתי לכשל טכני שאני כבר לא יכול להשתמש רק ביד קדמית, אני חייב להשתמש בעוד שרירים בשביל לזוז. אז זה אומר שהגעתי לכשל טכני. כשל מוחלט זה אומר שאני כבר לא יכול להזיז את השריר שלי, כשאני משתמש בכל שריר אחר אפשרי בשביל שיעזור לי. אז אני אזוז כבר עם כל הגוף שלי, אבל כבר אין לי כוח. אז זה כשל מוחלט, וזה כשל שהוא טכני. ולרוב יהיה עדיף להגיע לכשל טכני ולא לכשל מוחלט, כי כשל מוחלט יכול לגרום לפציעות בסופו של דבר. אז כל עוד אתה יודע להביא את עצמך לכשל טכני, זה יהיה בהרבה יותר אפקטיבי ויעיל. אז שוב, כמו שאמרתי, אנחנו רוצים להגיע למקסימום מתיחה ומקסימום קיבוץ של השריר. עכשיו, מקסימום מתיחה של שריר היד קדמית שלנו, ובדרך כלל כאשר אני מנסה לכווץ את היד אחורית. כי אם אנחנו מסתכלים רגע מבחינה אנטומית, כשהיד שלי ישרה לחלוטין ואני מכווץ את היד האחורית, זה אומר שהיד קדמית שלי במקסימום מתיחה. אז אם אני, כשאני מבצע תרגיל ליד קדמית או ליד האחורית, מבין את זה שכאשר אני מנסה לכווץ את היד האחורית שלי, אני מגיע למקסימום מתיחה של היד קדמית, וכאשר אני מכווץ את היד קדמית שלי, אני מגיע למקסימום מתיחה של היד האחורית, כי הם שתי שרירים ניגודיים. אוקיי? ככה בעצם אני יכול למקסם את הטווח תנועה שיש לידיים שלי. וככל שהשתמשתי בזה יותר, זה באמת עזר לי גם להרגיש את השריר יותר ולראות גם תוצאות בהרבה יותר טובות על הידיים שלי.